חולון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. כל השיעור הזה מוקדש לרפואת יצחק בן מרים ולרפואת דוד בן פרח. הקדוש ברוך הוא ירפא אותם רפואה וחיים ואריכות ימים, סוב השמחות ידעו מעתה ועד עולם, אמן ואמן. קהל קדוש, התבקשתי לדבר על שיעור שאמור להטיב עם כולנו, בין הנשואים, בין אלה שעדיין לא נשואים, בין אלה שכמו איציק שיושב כאן, שאוטוטו נשואים ועומדים להתחתן ולהיות שניים שהם אחד בחיים. אני אומר לכם את זה באמת בלב כבד, באמת באמת מתוך באמת כאב ענק, שזוגיות זה לא דבר קל. ביחד זה לא דבר פשוט. לקחת מישהי או לקחת מישהו ולשלב שני מוחות, לנסות להבין אחד את השני, זה לא פשוט. לנסות להרגיש אותה הרגשה, זה לא פשוט. שתבינו, הרבה פעמים אני אומר לאנשים, אף אחד לא יודע מה קורה אצל כל אחד בלב שלו, במוח שלו ובחיים שלו. אבל נער הייתי וככה הזקן שלי קצת הלבין, קצת נער ככה, וגם הזקן שלי נהיה זקן מאוד. ומה שהזקן הזה שמע, הוא לא סתם הלבין, זה לא צבע של נרלט. תאמינו לי, מה לא שמעתי? איזה דברים לא שמעתי? היו ימים ששמעתי ואמרתי לעצמי, החזקתי את הראש, אמרתי, אני לא מאמין שיש דברים כאלה. ואני נתקל באנשים, באמת אני אומר לכם, לא רוצה לצייר אתכם, מכיר מהקרוב, קרוב, קרוב אליי, נשים, יש לי מישהי בצפון שהיא כמו אחות בשבילי גדולה, היא אחות של אחד הבחורים שאני מאוד אוהב, והבן אדם פשוט משפיל אותה, מבזה אותה, מצער אותה, מספר לה כל מיני סיפורים שהלילה הוא לא יכול להגיע מוקדם, ונתקע לו האוטו, והוא הלך להתאכסן באיזה מלון באמצע הלילה, וכל מיני סיפורים של... אתה אומר לעצמך, טוב, אני מבין, אם היית יוצא לעבוד שבועיים, וחוזר אחרי שבועיים, ומקדיש לאשתך זמן, אז אני מבין, הלכת לפרנס את המשפחה. הגמרא מספרת שהיו אנשים שהלכו לחצי שנה, הלכו לחצי שנה, איך שגילה שאשתו מעוברת, היה איתה שלושה חודשים ראשונים, וחזר רגע לפני שילדה את בנו. אז אני מבין, אדם בפרנסה שלו קשה, הולך לפרנס את המשפחה, אתה חוזר הביתה, באמת, באמת, באמת. למי הבאת את הפרנסה? אם הבאת את הפרנסה לילדים שלך, אם הבאת את הפרנסה לאשתך, אם הבאת את הפרנסה לבית שלך, אשריך, זה, אני אומר לכם את האמת, סליחה שאני אומר את זה. אבל אני לא מקבל את זה שגבר לא יעבוד, לא מקבל את זה. גבר צריך לפרנס את הבית שלו. בין אם זה עבודה מתוך התורה, בין אם זה עבודה מחוץ לתורה, אבל שמכבדת אותך, שלא מסכנת אותך, שלא עושה לך משהו שהוא חס שלום, חוסר צניעות. בא לי בחור אחד, אמר לי, הרב, הלכתי לאיזה רב שהייתי מעשר לו, ואני הייתי עושה לו מעשרות כל חודש, הייתי מרוויח 7,000, נותן לו 1,400 חומש. אומר, ובאתי, סיפרתי לו שיש איזו עבודה, שעכשיו אני יכול להרוויח ב-10, לתת לו 2,000. אומר הרב, הוא לא שאל אותי איזה עבודה, מה עבודה, אמר לי, מה השם נותן, לך. אומר לי, הרב, מה אתה איתו? אומר לי, אני אומר לו, אני לא יודע, לא יודע, מה אתה רוצה לספר לי? בהמשך, אני אשאל אותך שאלה, איפה שאתה מרוויח 7, צנוע? כן. מקודש? כן. תורני? כן. גם אם לא תורני, לפחות אתה לא מדרדר רוחנית, אתה לא עושה שטויות, אין קרבת נשים, אין. אומר, וב-10,000 יהיה לך נשים? אומר, כמעט נשים, אבל... ואני דתי, אני חזק. הייתי אומר לך, תשאר ב-7,000, ואל תעשר 1,400, לא צריך. תשאר ב-7,000. ואל תיתן לי מ-10,800, אז יהיה לך 1,000 פחות. אבל תשאר שם, אז יהיה שווה. אמרתי לו, מה קרה, מה היה הסוף? אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. הלכתי לעבוד בעבודה של 10,000, תוך 3 חודשים הכרתי שם מישהי, והמישהי הזאת פלירטוטים, דיבורים, טטטה, יחסים, הודעות, טקטוקים, טקטקים, טקטוקים. הוא אומר, תוך 1.5 שנים, הרב, פירקתי את הבית. אני משלם היום מזונות, מזונות, אני משלם 8,000 שקל. זה שווה? זה לא שווה.
הפיתויים בחוץ משוגעים, היצר החוגג. אתם יודעים כמה אני יושב עם אנשים, כמה אני בוכה עם אנשים על דברים שאני שומע? אני אומר לכם, חולון, קהל קדוש, זוגיות זה לא דבר פשוט. כמה תשומת לב צריך לתת לדבר הזה? אני אומר לפעמים אנשים, פרנסה זה דבר חשוב, השאלה, מה המטרה שאתה רוצה לפרנס? אתה חייב לפרנס. גבר חייב לפרנס את הבית. אני לא מבין למה הפכו את היוצרות, סליחה שאני אומר את זה, אולי יבוזו לי אנשים, אולי יגידו מה, לא מתאים שהוא מדבר, עם קרב, לא, רבותיי, יש לי בנות, יש לי ילדות, אני רוצה שיהיה להם בן תורה, אני רוצה שיהיה להם צדיק, ירא שמיים, צנוע, קדוש, ענב. אבל בסופו של דבר, אני לא רוצה שהבת שלי תהפוך לאיזשהו שפחה, ולאיזשהו עבד, ולאיזשהו כל היום שלא יודע מה. כי לאישה יש תפקיד ולגבר יש תפקיד, ועם כל הכבוד, גבר הוא חתום על הכתובה שהוא צריך לזון ולפרנס ולחלחל עונתה, כסותה, זה הוא חייב בזה. אני לא יודע, המציאו היום משהו חדש, גדולי הרבנים שלנו עבדו ולמדו. גדולי הדור שלנו עבדו ולמדו ולמדו. ואם אתה רואה שאתה לא יכול להחזיק את הבית כי אתה לומד כל היום ואין ערך לתורה שלך, לך תעבוד. אבל אם אתה רואה שיש ערך לתורה שלך, ואנשים מעריכים את התורה שלך ומחזיקים בתורה שלך כעבודה, אשריך ואשרי חלקך, אבל זה לא בא לחשבון הבית. אני היה לפני כמה שנים, הגעתי לאיזה מצב שאני אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני עשיתי כל מה שאני יכול, מה שהיה לי, אין לי, אני הולך לעבוד. התקשרתי לחבר'ה שלי, אמרתי, אני רוצה לעבוד, אנחנו צריכים לזה. אתה זוכר את התקופה הזאת, אילן? אמרתי, אנחנו הולכים לעשות כמה הפסקה של שיעורים, אנחנו נעשה 2-3 שיעורים בשבוע, לא יותר. להכין שיעור זה לא פשוט, אדם צריך לשבת כל היום להכין שיעור. עכשיו אם אתה רוצה להכין שיעור על נושא מסוים כמו היום, ואתה מחפש דברים חדשים, אתה לא מוצא, אבל אתה מוצא דברים לנושא אחר של שיעור, ואתה שם את זה בצד, ואת זה בצד, אתה לומד. ולהכין שיעור זה לא פשוט, זה לפרק את המוח, זה לשבת ולהתחיל לראות מתאים לי, לא מתאים לי, פותח ספר, וזה מוביל אותך לספר. וזה לא פשוט, זה יותר קשה מלעבוד עם קונגו, בתור אחד שהיה קבלן בניין וקבלן שיפוצים. אומר לכם, זה יותר קשה, תאמינו לי, זה המוח שהוא חושב, המוח שחושב הוא יותר מעבודה הסיזיפית, זה לא פשוט. לא כל אחד יכול לשבת וללמוד, זה לא פשוט, זה ערך גדול. למי שמעריך בן תורה, מחזיק בן תורה, זה ערך גדול, איציק. לשבת ללמוד תורה זה להציל את העולם, לקיים את העולם. על זה עומד חוקות שמיים וארץ, אומר הקדוש ברוך הוא, הכל עומד על לומדי התורה שלי. בבת עיני זה את לומד תורה. אבל אם אתה רואה שאתה לומד תורה כל היום, ואתה באמת משתדל, ובבית אתה רואה שיש חוסר ואין, אז תעשה השתדלות, צא לעבוד. אתה מחויב לצאת לפרנס את המשפחה שלך, תפרנס את המשפחה שלך. ואשריך, אם יש לך מישהו שיכול לפרנס אותך ולהחזיק בך, באמת, שאני ככה אמרתי, בא לי 1, 2, 3, 4, אמרו לי, אתה לא יוצא לעבוד, כמה היית אמור להרוויח בעבודה? שב, תלמד, כדי שתוכל להכין, שתבח שם הולד, בלי עין הרע בן פורת יוסף, בלי עין הרע. יום ראשון היינו 2 שיעורים, אתמול היינו 3 שיעורים, היום אנחנו 2 שיעורים, מחר אנחנו שיעורים, יום חמישי אנחנו שיעור באור יהודה, שיעור בקצרין. בזכות מי אני יכול לשבת כל היום להכין שיעורים, לשבור את הראש? בזכות אלה שמחזיקים בתורה שלי ואומרים, טוב, תורתו אומנותו. זה העבודה שלך. יש אחד עובד, סופר סתם, מרוויח כמה מאות שקלים. יש אחד שוחט אווזים, ויש אחד, אני יודע מה, שוחט כבשים, וזה התורה שלו. יש אחד מכין סושי, וזה העבודה שלו. וכל אחד זה הפרנסה שלו. ללמוד תורה זה הפרנסה הכי מבורכת. אבל שיש לך מי שעוזר לך. לפעמים אני רואה אנשים יוצאים לעבוד, אני גאה בהם. היום אתה רואה את הדור הזה, זה דור שלא רוצה לעבוד. זה דור שלא רוצה לפרנס. זה דור שרוצה הכל בחינם. זה דור שרוצה לחיות על קומבינות. דור שרוצה למכור סמים, להלוות בריבית, לעשות קומבינות, להביא מידע, לעשות תג, לנקות בתים. לא מתביישים בזמן שאדם חוגג אירוע. אדם חוגג שמחה, מנקים לו את הבית. אני אומר לכם, ימח שימם, יאבד זכרם, לא יהודים, אין להם חלק באלוקי ישראל. זה לא גברים. בן אדם יוצא לחגוג בר מצווה לבן שלו. עושה בר מי, מחתן את הבת שלו. החיכה לזה 25 שנה. איזה שמחה הייתה לו. חוזר הביתה, הבית שלו, בלי כסף, בלי זהב, בלי יהלומים, בלי כלום. לקחו לו את החיים. נו, אתה מבין, זה לא יהודים. זה יותר, תאמין לי, אני מכיר ערבים יותר טובים מהם. אני מכיר מוסלמים יותר צדיקים מהם, תאמין לי. אני מכיר נוצרים יותר צדיקים מאותם גנבים שפורצים לבתים, אוספים מידע, לוקחים איזה בחור, אומרים לו, תשמור פה, תשמור פה, פה תקבל 1,000, עושים אחוזים, מתחלקים, דבר מתבייד, דע לך,
מי שעורס שמחות, אומר התורה הקדושה, אומר הקודש קודשים, הרב הקדוש המערשה כותב על הגמרא במכות, אומר מי שעורס שמחות בעם היהודי, לא יראה בשמחות של הילדים והנכדים שלו. הוא לא יראה שמחה. אולי אתה תחגוג חתונה לבן שלך, אבל תראה את הבן שלך סובל כל החיים. מה אתה חושב, הקדוש ברוך הוא פראייר של מישהו? היום זה דור שלא מובן מאליו כלום. היום יש לך בעל עובד, תגיד תודה רבה. בעל שלך דואג, מביא פרנסה, תגיד תודה רבה. אני עכשיו הייתי עם הילדים שלי, הייתי היום כל היום הילדים שלי, כל היום. הלכתי איתם, אכלתי איתם, הייתי באושי יושי, יש בחור אצלנו, ערן באושי יושי, הבעלים של אושי יושי. איזה כבוד יש בנו, איך הוא? אני ממש אוהב אותו, אהבת נפש, הוא איש, מה זה מתוק. יצאנו משם, נסענו ככה, עשינו סיבוב, נסענו לכמה מקומות, שראיתי לילדים, ככה, דברים שהייתי, בתור ילד הייתי מטייל, נסענו לקסריה, קשתות, ככה, היה ממש יום כזה, כיף עשתי להם. נסענו רק לחבר שלי, בחור מוסלמי, אשרף. אשרף, בחור מוסלמי, יש לו איזה סניף של ספורט. נסעתי אליו, באתי אליו, הוא כל כך אוהב אותי, מוסלמי, לא יהודי אפילו. מה, אמר לי, כל זה עולה ככה, חתך את המחיר, אמר, בשבילך, רוניין, אני אוהב אותך כבר 20 שנה חברות. הילדה שלי אחר כך כתבה לי הודעה, אמרה לי, אבא, אני כל כך עצובה. אמרתי, למה את עצובה? איזה יום כיף היה לנו. אומרת, כן, היה לנו יום כיף, אבא. נהננו, כל זמן, עם אבא תמיד כיף. איתך כיף לקום בבוקר, איתך כיף לשון בלילה, איתך תמיד כיף, אבא, אתה אבא הכי, איך הם קוראים לי, אבא הכי זרמן. זורם, יעני, זורם. אבא, אתה לא כבד, אתה יודע לחיות את העולם הזה, את העולם הבא, אתה הכל, אבא, אתה יודע, אין, אני מתה עליך, אבא שמה מתה עליך, בקוש, קוש, פוש, פוש, מוש, מוש. טוב, אמרתי לה, אז למה את עצובה? עצובה, אמרת, קנית אבא, לכולם קנית, לכולם קנית, רק לך לא. אמרתי לה, חיים שלי, זה השמחה שלי. בשביל זה אני עובד קשה, בשביל זה אני כל היום רץ ועושה ומנסה ומשתדל. בשביל שבסוף, בסופו של דבר, אני מה אני צריך, יש לי את הז'קט שלי רק אחד. יש לי כמה חולצות לבנות, יש את הבח שמו לעד, יש לי אותו מכנס, אותם נעליים, גרביים, אותו צבע, מה אני צריך? כובע ברוך השם, אני קצת נקי אותו לפני השיעור, אני נכנס לשיעור, יש את הבח שמו, מה עוד אדם צריך? אבל לכם יש כפרה עליכם, זה הכל. עכשיו אני אומר דבר כזה, מה בדור הזה צריך לבקש? יש לך בעל שעובד, כמה צריך להעריך את זה? אתם יודעים כמה אנשים אין להם פרנסה? אתם יודעים כמה אנשים משקרים את האישה, אומרים לה, אני בא, עובד שם, יש לי קומבי עסקים פה, עסקים שם. מסכנה נשארת לבד בלילה, הוא הולך לאכסניה מטייל עם איזה פרוצה שהולכת עם גבר נשוי. אתם יודעים, אישה שהולכת עם גבר נשוי, איזה עונש יש לה. רבותינו אומרים שאין דבר כזה איש אשת. יש דבר כזה אשת איש. אבל איזה חמור זה שאת לקחת מאישה את בעלה. את יודעת איזה אבון חמור זה? טוב, אז הוא לא אשת איש, נכון, הוא לא אשת איש. אבל גרמת להישאר בלי בעלה, הרסת את הבית, לקחת לו את הילדים. ברוב המקרים שאתה רואה דבר כזה, גם האבא הזה מרוב שהוא עיוור והולך עם איזה אישה, הוא גם עוזב את הילדים שלו. למה? אישה רע, יש רק אחד גבר מהבית שלו? לשלוף אותו שיודעת שהוא נשוי. יש לו בבית אישה וילדים. היא יכולה להביא אותו למצב שהוא גם ישכח את הילדים שלו מרוב שהוא עיוור והוא מטומטם. למה? כי כל הנופל בניוף, אומר שלמה המלך, כל מי שנופל בניוף ובתאווה של ניוף, יכול להגיע למצב ששוכח את כל מיודעו בחיים, כל מה שהיה מיועד לו לחיים, כל מה שהיה חשוב לו בחיים. מרוב שנופל לקליפה המרה, לשיא התאומה, שוכח את מה שקדוש וטהור בחיים שלו. אתה יודע איך בן אדם יודעים שהוא לא אמרו, לא צריך... תשכחו מזה מילה מחושב, כל שנייה מחושב, כשפו אותו, תשכחו מה מחושב. איך יודעים שאדם איבד את הדעה שלו? איך יודעים שאיבד את דעתו? שהוא בגלל אישה שלקחה אותו מהבית שלו, פירקה לו את הבית, הוא מסוגל לשכוח גם את הילדים שלו. אשתו אומרת להם, אין להם מה לאכול, תדאגי לזה, אין לי מה, גם אני לאכול, סוגר לה. טוב מזו שהוא מזונות, בזמן שהוא הולך עם הפרוצה, זה לא מתבייש. כמה ילדות, כמה בחורות המפרקות בתים. מפרקות בתים. הולכת עם גבר נשוי, לא מתביישת. לא מתביישת, הולכת עם גבר שיש לו אישה וילדים בבית. מה אתה חושב, אישה שפרקה בית של מישהו אחר, יפרקו את הבית שלה, יפרקו לה את הבית של הילדים שלה, היא מפורקת. איזה גועל נפש, איזה גועל נפש. יש לי, כמו אחותי הגדולה, מסכנה, מה זה כואב לי עליה? חודשים, היא אומרת, לא קיבלתי חיבוק ממנו. חודשים לא בא אליי ואמר לי מילה חמה. חודשים מגדלת ילדים, אומר לי יום אחד לא באתי, אני עובד, עד שאני עובד קשה,
גם עבודה, גם כסף אני לא רואה, אני בקושי, אני קונה, אני מחיה מהיד לפה, מהיד לכיס, אני חיה בקושי. אתם יודעים מה זה היום להביא גבר שעובד באמת, פרנס את הבית בכבוד, בא הביתה, שם לאשתו הכל, מה צריך להקריא, כמה צריך להעריך את זה? פעם זה היה מובן מאליו, איציק. אבא שלנו היה עובד, אמא שלנו הייתה עקרת בית, אמא שלנו אמרה, אין כמו אבא שלכם בעולם, אין כמו אבא שלכם, עובד כמו חמור, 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 תעריכו את זה, אז הוא קצת פחות נותן אבא, אבל הוא אוהב אתכם. אז הוא קצת פחות מראה חיבה, אבל הוא אוהב אתכם. היום באים לילדים, מה הוא עשה בשבילי, מה הוא עשה בשבילי, מה הוא עשה בשבילי אבא שלי. יהיה חתיכת פרזית, יהיה חתיכת כפוי טובה, יהיה חתיכת סמרטוט, אתה לא מתבייש? אתה יום אחד לא עבדת בחיים שלך. ושאתה עובד, אתה עובד למען עצמך, למען איזה, לקנות איזה חולצה של פייר קרדני, הסמרטוט. אתה יודע מה זה שאתה עבוד ותביא מ-4,000 מזכורת 3,900 למישהו אחר? בוא נראה אותך. לא מעריכים את זה, כי לא שמעו אף פעם שיעורי תורה. הלכו לבית ספר, הלכו לבית ספר, שמעו כפירה, שמעו שאבא זה כספומט, אמא זה כספומטית, לא שמעו מה זה תורה, מה זה מוסר, מה זה דברי משנה שלמה, המלך הקדוש. לא היו לא היה כמו שי ההובלות, שי המתוק הזה, שמזמין שיעורים כדי שכל חולון תתחזק. לא. הם הלכו למקומות אחרים, ששם דורכים על ההורים. ששם אם אבא לא נותן, אז תגנוב. ואם אבא צועק, לך תלשין. ואם אבא מרביץ, לך עובדת סוציאלית. ולכן ההורים היו מסכנים. איזה טמבלים ההורים שלא רוצים ילדים בני תורה. וילד שהוא בן תורה הוא גודל לדעת שאבא ואמא זה אלוקים. כמה צריך להעריך שיש לנו אבא שעובד בשבילנו? כמה אישה צריכה להעריך שיש לה גבר שרוצה לפרנס אותה? זה לא מובן מאליו. שיש לה איזה מה שהיא צריכה, הוא לא אומר לה לא. איזה... להגיד 1,000 פעם תודה. אני אומר לכם היום, אני בחרתי נושא היום, ביקשו לי לדבר, אבל בחרתי תוכן שלא דיברתי עליו אף פעם, מתוך כאב של אנשים קרובים. אנשים שמתגרשים בגלל הדברים האלה. אנשים שלא מעריכים את מה שיש להם. כמה, אני אומר לכם, כמה הנושא הזה חשוב שאף פעם לא הייתי לדבר עליו, כל כך פתוח בקהל כזה רחב. היום גבר יוצא לעבוד, לא איזה אחד שמחזיק כל היום ג'וינטים בפה, עושה קומבינות, רואה שטויות, רואה סרטים, אוכל סרטים, חי בסרט. כמה צריך להגיד תודה שיש לך גבר כזה? להביא פרנסה היום זה לא פשוט. כמה אנשים אני רוצה לעבוד, אין עבודה. אני רוצה לצאת לעבוד, אין עבודה. מסכן, אני מרחם עליו. בעלך יוצא לעבוד, הולך לעבודה. וכמה להגיד לקדוש ברוך הוא אבא תודה, שמור לי עליו. יש אנשים עובדים עם המוח. יש אנשים עובדים עם הכתף, יש אנשים מרימים בידיים, יש אנשים עובדים עם הרגליים. רק להגיד שיש לך בעל שעובד היום, זה להגיד תודה רבה. רבותיי, מי שלא מבין מה שאני אומר, תכניסו לראש. היום גבר עובד, זה לא מובן מאליו, סליחה שאני אומר את זה. אולי לכם זה מובן מאליו, זה נראה לכם נורמלי, ואני אומר לכם, רוני הקטן אומר לכם, שאני שומע שלאישה יש בעל שעובד ומפרנס, אני קודם כל רגוע בשבילה, שיש לה מישהו אחראי בבית. לא איזה בטלן שיושב בבית, הולך לשחק גלאפים, הולך בלילות לאיזה קזינו, לאיזה טקסס הולדם. יש לך גבר בבית שבלילה הוא איתך, בצהריים הילדים שלך, בבוקר עובד מפרנס, זה לא מובן מאליו, אני אומר לכם. לצערי היום אני מכיר בני תורה, מכיר חילונים, מכיר רחוקים וקרובים שלא רוצים לעבוד. הוא רואה שלאשתו חסר, זה מה יש, תחיה באמונה. למה אתה לא משתדל? למה אתה לא הולך עושה עוד משהו? למה אתה לא יוצא לעבוד עוד עבודה? לא, אני רוצה זמן איכות עם אשתי, אבל אתה רואה שהיא ממורמרת, אתה רואה שאין לה שום איכות. אתה רואה שמה שאתה מביא והיא מביאה לא מספיק. צא, תביא בה... רבותיי, כל אלה שחושבים שהם בני תורה ובזים למה שאני אומר, הנה אני אומר לכם כבר עם ועדה, בשום מדרש בעולם, בשום מקום בעולם, בשום דור בעולם, לא שמעתי שהיא אישה שחסר לה וצריכה לקבל את המינימום, יבוא גבר ויגיד, לא, אני לא יוצא לעבוד. אין דבר כזה. גבר מתחייב בכתובה שלו. ואם למישהו יש בעיה מה שאני אומר, והוא חושב שהוא בן תורה, יותר ממי שהביא את הכתובה הזאת לעולם, ויותר מהגמרא הקדושה והתורה שהוא, אני בז לו. אתה מתחייב בכתובה לזון אותה ולפרנס אותה. כסותה או נתה, אתה מחויב לתת לה.
ברור שאם היא כל היום רוצה רק לעשוק ולקחת ולשאוב, ברור, על זה אני לא מדבר. אני מדבר על מינימלי. על זה שיש לך גבר שרוצה לעבוד, מביא, משלם בזמן, הולך, תורח, עובד עוד שעה נוספת. אל תציע עליו. אין לנו זמן איכות, אבל אני רוצה לעבוד עוד שעה, שעתיים לא בשבילי, כדי שלא יחסר לך כלום בשבת. שבחג הבא שיבוא, אני אקנה לך באהבה. תאריכי אותו. תאריכי את זה. תאריכי שהכסף שבעלך מביא הביתה זה לא גנוב, זה לא גזול, זה לא ריביות, זה לא רנטות, זה לא סמים. בשלושה נמדד האדם, בכיסו כוסו וכסו. גבר שמביא הביתה כסף גזול, אומר הקדוש ברוך הוא, הבית שלו יהיה בצער כל החיים. את בעלך מביא כסף של רנטות, סמים, הלוואות, סמים, זנות, אלכוהול, דברים שאסור? אין, תלתל, חכי. הילדים שלך יהיו בצער כל החיים. גזל זה אותיות ג' ז' ל' שלושה ימים לבכי, שבעה ימי שבעה, שלושים ימי הזכרה. רק צער יהיה לך בבית. ומה צריך גבר כזה? הבאת גבר טוב, סופר סתם, אני יודע מה, עובד בו, לא יודע, אפילו כל עבודה מכבדת את בעליה. אבל הוא מביא את זה ביושר. הולך מנקה בדים, עושה, אני יודע, קרצופים לבתים. הולך, אני יודע, סוחר ברר, עושה דברים מותרים, לא מצייר בדרך אף אחד. השתבח שמו, תגידי תודה רבה. כמה היום, כמה אבא, אני מחפש, הבת שלי בת 18, אני רוצה להביא לה בחור. רוצה להביא לה מישהו טוב, אני יודע, הילדה הזאת ראתה, השתבח שמו לעד, השתדלתי להראות לה הכל בחיים. שפע רוחני וגשמי גם יחד, כמו שמברכים אותנו תמיד רבותינו. אני תמיד אומר לעצמי, רוצה להביא לה בחור? לא צריך מיליונים, לא צריך מעד, לא צריך מאות אלפים. רק שיביא להם כדי שיהיה להם קצת לחיות. לא יבוא להם מחר איזה בטלן. לא, אני לא יכול, אני לא רוצה, אני רוצה לזה, לשבת, ללמוד. אין בעיה, נשמה שלי, תשב, תלמד. אני רוצה שתלמד, אני רוצה שתהיה בן תורה. אבל בסופו של דבר צריך להתקיים בחיים האלה. עבודה זה לא בושה, רבותיי. עבודה זה לא בושה. לעבוד זה לא בושה, רבותיי. הלוואי ויכולתי להביא בחור לבת שלי, יושב כל יום לומד. ויש מי שזן ומפרנס אותו, ולא חסר לו כלום. ואם הוא רוצה לנסוע עם אשתו לאיזה קברי צדיקים בצפון, יש לו בחוץ אוטו, יש לו דלק. היום אני מכיר אנשים, מסכנים, אני באמת כואב לי הלב. הוא בשביל לנסוע פעם בשנה לצפון, צריך להזכיר אותו, ולקחת הלוואה של 300 שקל דלק ועוד 700 שקל בזבוזים. ואז האישה באה אליך, יושבת איתך בפגישה, אומרת לך הרב, אני לא יכולה לחיות ככה. זה לא צמצום, זה הצמצום של הצמצום של הצמצום. אנחנו צריכים לעבוד בעבודה צנועה, בעבודה קדושה, עבודה שמפרנסת בכבוד, בהיתר. אנחנו מברכים על זה ברכת המזון. פרנסנו בכבוד, בהיתר, בנחת, בשפע. אבל פרנסנו. אני אומר לנשים, יש לך בעל עובד? תגיד תודה רבה. יש לך בעל שמפרנס אותך, לא בטלן? הוא יוצא שטר. לא מפחד לעבוד. דעו לכם, מוסר עבודה של אבותינו, אני לא יודע אם יש בדור הזה עוד אנשים כאלה. איזה מוסר היה לסבא שלנו. בארבע בבוקר הקם, נוסע בחמש באוטובוס לטעס שעה וחצי, עובד עד שעה חמש, בחמש חוזר בשעה וחצי הביתה. והיה לו זמן לאשתו, וזמן הכל היה לו. ולטייל, וליהנות, ולבלות, ולאכול. ולא מפרנסים בכבוד. כמה צריך היום אדם להעריך את זה, להעריך אישה, נשים, אני אומר לכם, תקשיבו לי, נשים. כשאתם הולכים להביא גבר, אל תחפשו מה יש לו. אל תחפשו כמה הוא מרוויח. תחפשו שהוא עובד, שהוא רוצה לעבוד. שהוא אומר לך, אני מבטיח לך שאם יחסר לך, אני אצא לעבוד ארבע עבודות. אני איך לעבוד עוד הרבה עשר עבודות בשבילך. אני לא יישב בבית בטל. כמה מוערך זה צריך להיות. אני אומר את זה בכל השיעורים האחרונים שלי, שיוש. שני דברים בעולם הם משתנים. שני דברים בעולם אינם משתנים. מה הם הדברים שהם משתנים? אומרת הגמרא, כמה רוחות שמיים יש? ארבע. שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. הדלת זה כנגד ארבע רוחות השמיים. אבל בארבע רוחות השמיים יש כנגד מזרח מערב וכנגד צפון דרום. אשריכם.
וארבע רוחות השמיים, מה זה ארבע רוחות השמיים? יש שניים ושניים. מה הם השניים? מה הם השניים שלא, שמשתנים? אומרת הגמרא, יופיו של האדם משתנה. אם אתה בוחר אישה לפי היופי, אתה טמבל. אם אתה בוחר אישה לפי זה שהיא פצצה, איזה פצצה תקבל, אתה עוד לא יודע. רב, אני, תראה איזה פצצה הבאתי. חכה, איזה פצצה תקבל. אתה מניסיון אומר כפר עליך, זה, וגם בחורה באה אומרת, יא, איזה יפה הוא, אין, זה הדבר הכי יפה שראיתי, אין. תגידי, מה את מפגן, יש לך כפר עליי, איזה... לא, אין. תגידי לי, את ראית את מל גיבסון שהיה צעיר? ראית איך הוא נראה היום? אומר לך, רבן, פעם זה היה פרגיות. אומר לך, רבנו, זאתי שוקולד חלב. אמרתי לו, נו, אז מה, עוד 40 שנה זה שוקולד מקופלת? ומריר. מה אתה חושב? זה היום בא לך מתוחה וזה, צעירה, הכל יעני, זה, חכה עוד 40 שנה, תראה קמטים, יבוא לך, אתה תוכל להרביש שקלים בתוכה. מה קרה לך כבר? אתה לא צריך קוט, אתה תרשום פתק לקדוש ברוך הוא, תדחוף לה בתוכה, מפה בין הזה, שבא פרה עליך, מה אתה? אומרת הגמרא, יופי משתנה, על יופי לא הולכים לחיות, עם יופי לא חיים, נכון, צריך שתהיה מצא חן בעיניך, ויהיה משיכה ומציאת חן וכל החברתו של המגנטים. אין בעיה, אין בעיה, אין בעיה. אבל עם זה לא הולכים לישון בלילה. עם זה ככה שעה, שעתיים ביום, מה עם כל החיים? אתה לפעמים יושב עם בחורה, באמת ישתבח שמו, כולך יפה רעייתי, ומום יש בך. זה לא מום אין בך. אתה יושב מדבר איתך, ואתה מדבר איתה, ואתה אומר לה, תקשיב, דיברתי איתו שהמסכן בכה לי. בכה? שיבכה. ואתה מסתכל עליה, אתה אומר, באמת, כאילו, אנחנו לא עיוורים. לא משחקים אותה, אתה יודע, את אלה שמשחקים אותה עם העיניים ככה, ככה הם דוחפים עדיין, לא משנה. כן, זה כל אלה שמשחקים אותה, אני לא רואה, אני לא מסתכל, לא להסתכל עליי, לא, לא. זה מספר אחד שוטה. זה, אני אומר, הם הכי מפחידים אותי. אבל זה שהוא ככה, באמת, עם הלב, וזה לא משחק אותה קדוש, זה אני פחות, דו לכם. אחי, אני מפחד מאלה שמשחקים אותה קדושים. זה אני ישר חושד בו שהוא תמם מטומא. אוכל חזיר בשושו עם רוטב טריה, כי אני אומר לך. לא משנה. יש לו אייפון פרוץ כל היום רק בסרטים שלה עם אח שמה. אני אומר לכם, ישבתי עם מישהי, באמת, השם עדי, לפני כמה שבועות, ישבתי עם מישהי. מה זה השם ירחם, באמת? הבנתי שהוא באמת לקח את הכי פצצה. מה זה פצצה כזאת? פצצה אטומית היא לא כמוה. ואני אומר, תקשיבי, אני שעה דיברתי איתו, הוא בוכה, מסכן. אמרתי, הוא בוכה ש... זה כלום. הוא עוד יבכה הרבה יותר. אמרתי לה, באמא שלך, זה לא יפה, למה ככה? לא יפה? שמע, שמע, אני שומעת אותך, והכל בסדר וזה, אבל דברים וזה... אין אימא, באמא? באמא גסה. זה אפשר לכתוב עליה ספר תורה. בעצם לא. שמע, שתהיה בריאה גם, יש לה שפתיים של דונלד דאק. אף של מייקל ג'קסון. סנטר של גרגמל, הביא את המסגר, יוסי, שילחים לריסים. זה כבר לא יהיה, כאילו, לא יודע כבר, אתה כבר, אני אומר לך את האמת, אתה, מה זה משופצת? זה כמו שאתה עושה חידוש מנוע. מה שם? יופי, נגמר. עם יופי לא חיים, עם יופי לא יושבים מדברים. אתה רוצה לדבר עם בחורה? אתה יושב, דבר איתה, אתה אומר, איזה יפה, איזה כיף להיפגש איתה. אתה אומר, אחרי שעה, רבנו, הקטתי את כל מה שאכלתי לפני. למה? הוא אומר, אני מי לדבר. לא, גם אתה מכיר את זה? כפר עליך, בן כמה אתה? 11, אתה נראה כאילו גרוש פעמיים. לא, הוא מדבר כאילו עכשיו, הוא הולך להתחתן פעם שלישית, וגם לא עם אישה. רגע, אתה נראה שרוד, כפר עליך. כפרה עליך, יאללה, אתה קושקושון, יבוא, ידה, אתה מסודר. לא, זה יודע מה הוא ייקח בחיים, השם את זוהי חזה, נראה לי הוא כל כך שרוד עם מה שהוא ראה, הוא אומר, זה אני יודע מה אני לוקח, אני בודק טוב טוב. אני אומר לכם, יופי בחיים נגמר. עם יופי לא חיים. הרי שימו לב, נשים הכי יפות בעולם, הכי יפות בעולם, גם גרושות. אישה הכי, חושבת שהיא הכי יפה, היא בטוחה שהיא מיס. איזה מיס. מיס שהיא המיס.
אומרת לך, אני, זה נס שאני קיימת. איזה נס, נס קפה הדודת לכם, קוש קוש, איזה נס. מי חיים הנס שלך? אני, תכיני נס פעם אחת, באמת זה יהיה נס. עם יופי לא חיים. עם יופי לא הולכים למכולת. רוב הנשים היפות בעולם גרושות. למה? אומרת הגמרא, כי מי שיש לה יופי עולה למידת הגאווה, כך אומר הרב שלמה וולבה, בספר עלי שור. אומר אישה שיש לה יופי, מידת הגאווה עולה לה, וחושבת שבעקבות יופייה תביא ותשיג את כל מבוקשותה. אומרת, אני עם היופי הזה, אני אשיג הכל. ובסופו של דבר היא משיגה את הדבר הכי מכוער שיש. מה זה ברור, ברור. לכן אומרת הגמרא הקדושה שגבר ואישה הולכים להביא זיווג, צריך שיהיה מציאתכן, שיהיה נעים להסתכל עליה. אבל לא, אל תחפש את היופי, תחפש את הפנימיות. למה? יופי עובר, והפנימיות לא עוברת. תכף נעבור. מה הדבר השני שאסור בגללו להתחתן עם אישה או עם גבר? אמרנו כסף, הבנו יופי שלו. הדבר השני, ממון. מה הממון? היום הוא יכול להיות עשיר, ומחר הוא יכול להיות עני. היא יכולה להיות בת של איזה עשיר, ומחר מחרתיים אבא שלה נופל, והוא מגלצ'ה ביחד איתו. ועל זה אומרת המשנה, אהבה שתלויה בדבר, בטל הדבר, בטלה אהבה. אם אני תלוי ביופי שלך, אם אישה תלויה ביופי שלך, ומחר אתה קצת תתחער, או תעבור איזה, אני יודע, איזה צלקת על הפנים, היופי של, על היופי שלך שיתחער, גם האהבה שלה אליך תתחער. כי היא לא אהבה אותך, היא אהבה את איך שאתה נראה. ואם היום אתה היית עשיר ומאוד אהבה את העשירות שלך, ואני מתה עליו, איזה בן דה, הוא הביא לי. יאו, סדרה 3, היא לא מבינה מה היא מדברת. מאחר אתה אומר לשמי, נשמה, אני בחובות וזה, התרסקתי, אני צריך לבחור לך את האוטו, אני מביא לך משהו סדרה 3, אבל זה נקרא מזדה. ואז הוא אומר לו, נראה לך שאני ארד למזדה? אני לא יורדת למזדה, אולי ירד לי אהבה אליך, אבל לא לבן. למה? בטל הדבר, בטל האהבה. שני דברים אל תיקח בחיים שלך בגללם, לא בגלל היופי ולא בגלל הכסף. שני דברים שכן תיקחו, זה המידות הטובות של האדם, הפנימיות של האדם. מידות טובות, אומרת הגמרא, כיין המשתבח. אתה רואה אישה עם מידות טובות, בעלת נתינה, מעריכה, לא כפויה טובה, לא מתלוננת סדרתית. כל דבר מתלוננת, כל דבר התלונות, כל דבר לא טוב לי, לא בא לי, לא זורם לי, לא אוהבת, לא נראה לי, לא, לא, לא. דסווידניה. חודו, השם ייקח אותך במהרה בימינו ונאמר אמן. מה אמן, מה אתם משוגעים, אתם? איזה, נראה לי אתם סובלים פה בבית, אני אומר לכם. לא לוקחים אישה בגללו, אין רק מידות טובות. אתה רואה אותה בעלת נתינה, דואגת לך, דואגת לך, ושואלת אותך מה שלומך. יש גברים מסכנים באים הביתה אחרי יום עבודה. חזרת? זהו, באמא שלך? לא, מה, חזרת? מה חזרתי? תשאלי אותי מה שלומי. אני יודעת שאתה בסדר. מה, נהיית עם רוח הקודש. תשאלי אותי מה שלומי. תשאלי אותי, אכלתי. תראה איך אתה נראה, מה, לא רואים שאכלת? מה זה קשור? זה מי זה? מה זה קשור? אתה... אכל לבריאות. הלכת, חזרת, כאילו התגרשת פעם שלישית. אישה טובה, שואלת את בעלה, מה שלומך? איך אתה? מידות טובות, דאגה. שלשום הייתי בשואם, יש לי זוג שאני מאוד אוהב, קובי בן דוד ואשתו קרין. אומרת לי הרב, אני 13 שנה איתו, אני מת עליו כאילו אתמול, אני מכיתה י"א איתו. ביררתי את זה, רק נזכרתי שההבדל ביניהם הוא 9 שנים. הוא אומר לי, אני אוהב אותה כמו את הבת שלי, אני אתן לה חיבוק כמו לבת, לא כמו לאישה, ככה אני אוהב אותה. אומרת, ואני אוהבת אותו כמו, אין, הוא... תבין הרב, הוא יוצא מהבית, אני מתחילה לבכות. אני לא מפסיקה לבכות, אני כואב לי עד שהוא חוזר. כשהוא חוזר הביתה אני מרוגשת, 13 שנה. אני אומר לו, קובי, אתה זכית, לא כולם זכו. יש אנשים חוזרים הביתה,
לא מחכה להם לא אישה, לא חיבוק, לא מילה טובה, לא אוכל חם. מקסימום, מקסימום מחכה לו מקרר עם עוגה מלפני שבועיים. והבטיח רקוב מלפני חודשיים. ובקבוק של זירו, פתוח בלי גזים. אוטומטית אחד כזה בא לו למות, או לשים את עצמו במקרר. שלא יצא מהארון, לא בשבילה. אתה יודע מה זה היום להביא אישה טובה? שמפרגנת לך, דואגת לך, אכפתית, שואלת. זה לא מובן מאליו. זה לא בעל הנעל. אני אומר לכם, רבותיי, זה לא עוד שיעור שהכנתי פה. זה שיעור לחיים שאתה הולך להביא אישה, תבדוק. אכפת לה ממני, אוהבת אותי, מעריכה אותי. אחרי שאתה בודק, חורי, שהיא, אתה בודק שאתה בסדר עם עצמך. אחרי שאתה בודק, שאתה אומר לעצמך, וואלה, באמת, אני בסופו של דבר, אני לא בוגד. אני זן ומפרנס בכבוד. אני לא אדם שמסתכל ימינה, שמאלה, בחוץ, לא מקנה באנשים. אין לי מידות רעות. יש לי את המידות שלי, יש לי את המינוסים שלי, אני עובד עליהם. אבל אתה אחרי שאתה בוחן את עצמך, ואתה אומר לעצמך, באמת, אני אדם שיש לי אחריות. אני אחד שאוהב לתת. אני מוכן, תבדוק את עצמך, תמיד תיקח לך מישהי שאתה יודע שהיא בדיוק בשבילך. גם אחת שדואגת, שואלת, אכפתית. אני מסכן, אני מכיר, באמת אני אומר לכם, חולון, באמת אני אומר לכם, אני מכיר גברים באים הביתה, הוא לא יודע מה זה אוכל של בית. הוא לא יודע מה זה אוכל של בית. כל הפח השפע שלו זה טייקאווי מאושי יושי, זה טייקאווי מפיצה הט, זה טייקאווי מבורגר, זה טייקאווי מהמבורגר, זה טייקאווי כפר עליך, אתה נראה לי את הפעם רביעית אחרי זה. אין, אני אומר לכם. אני אומר לכם, יש אנשים שחיים בבוקר מאפייה, בצהריים פלאפל, בערב סמבוסק, חוזר הביתה. הוא לא יודע מה זה אוכל של בית. חוזר הביתה, מזמין פיצה. אין, כפר עליך, אתם, אני רואה שאתם ביחד, ספר רטט. זה שבר את הכל הזה, שתבח שם הולד. כמה צריך להעריך את זה? אומר שלמה המלך, טוב פת חרבה ושלווה בה מבית מלא זבחי ריב. בעלך הביא קצת פרנסה? תודה רבה. שתבח שם הולד. יש לכם מה לאכול ולשתות? שתבח שם הולד. להגיד תודה. רק תודה כפרה עליך. בואי נה, אתם עוד שנייה דורשים פה במקומי. תודה אהוב שלי. אבל לבוא הביתה ויש בו הכל בבית, ותמיד יש אישה שמחפשת לריב, להציק, להציס. פרד ממנה מיד. לא צריך אותה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, אתם מתגרשים עוד לפני שהם מתחתנים לפי מה שאני מבין, אה? למה חסכי? עדיף שיהיה זרוק אותה לפני. מאשר אחרי, מה זה לעבור היום רבנויות וזה, מי צריך את כל הנה? אה, זה לא פשוט, אה? בתור אחד בעל ניסיון כפרה לך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אומר שלמה המלך, גבר שהוא אחראי, זן, מפרנס, דואג לכלכלת הבית כשם שכמו שהתחייב. גבר שעיניו שמורות לאשתו, וליבו של האישה שלו, וכיסו אינו מלא בדמים. אלא נבחנו בכוסו, כיסו וכעסו, כמו שאומרת המשנה. אומרת המשנה, אתה רואה שהכוס שלו שותה קצת יין, נפתח לו הלב, איך הוא נהיה יותר אוהב. כיסו, הוא תמיד מוציא למען אחרים, לא על עצמו. ושהוא מכניס כסף לכיס, זה אף פעם לא גזול. כעסו, על מה הוא כועס? יש אנשים סתם, כועס. הביא לה 200 שקל, החזיר לו 50. איפה אמר המשה? אמץ כמדם! על מה זה, על זה כועסים? אבל יש אנשים, איך אומרת הגמרא, יש. שלמה המלך שכבר בסוף חייו כתב את ספר קהלת. זה באמצע חייו, זה משלם. בסוף חייו אומר קהלת, אומר שלמה המלך, טוב כעס משחוק. אומר שלמה המלך, אתה רואה דברים מסוימים שלא בסדר, תכעס עליהם. אם לא תיכעס עליהם, בסוף אף אחד לא ילמד לעשות נכון מהם. עכשיו הבן שלך יוצא באמצע... צדיק שלי, שנייה צדיק.
הילד שלך יוצא באמצע הנסיעה, פותח דלת ורוצה לצאת. מה תגיד לו? צדיק של אבא, אל תעשה כך. פעם הבא אם תעשה, תידרס למוות. חס וחלילה. ושלום. ולהתראות. מה יעשה אבא חכם? מה אתה עושה? אתה רוצה למות? שב מיד. מה זה כוכבים? רונלדו ומסי. אבא שמראה כעס לילדים שלו, הוא בעצם מציל אותם. הוא מציל אותם בזה שהוא כועס עליהם. בזה שהוא מחנך אותם בכעס, לא תמיד כעס, אבל ברגעים שהם עושים טעויות, צריך לכעוס. צריך להראות כעס, לא צחוק. כי הכעס גורם לך אחר כך לצחוק. שאם לא תכעס ותצחק, תוכל לבכות. אז שהמשנה אומרת, כוסו, כיסו וכעסו, תמיד תשאלי את עצמך, יש מי שבא אליי, אמרתי, דע לך שהוא מאוד אדם עצבני, והוא כעסן מאוד גדול, ואני לא יכולה לחיות עם זה. בדיוק. אמרת, תגידי לי, על מה הוא כועס? בוא נקרא, לא קראתי לו. ישבתי איתו, אמרתי לו, צדיק. אמרתי לו, צדיק, יש לי שאלה עליך. תגידי את האמת, על מה אתה כועס? אז הוא אומר לי, רבנו, אני מקבל את הדוח שלה מעת השם. אני מקבל את הדוחות שהיא עושה מעת השם. אבל ביקשתי ממנה אלף פעם. את רואה שאדום לבן, את רואה אדום לבן, למה את מחנה שם? אז מה אומרת לו? אבל אין לי איפה לחנות. אבל את יודעת שאני אשלם על זה 500 שקל. למה את עושה את זה? אומר לי, הרב, פעם, איך אני לא אכעס? תראה, אם היא לא ידעה, לא שמה לב, מסכנה, שכחה לדיק פנגו, נשבע לך, הרב, אני לא כועס. אני משלם גם את הדוח הזה, אני משלם באהבה, הכל מנו, כפרת אבונות. אבל דע לך, היא עושה את זה כי לא אכפת לה ממני, ועל זה אני כועס. ואני אומר, על זה צריך לכעוס. לא מעריכה אותו. לא אכפת לה ממנו. אומר הרב, אני מביא חולצות הביתה, אני מבין, המכונה קראה, לא יודע מה. אבל את רואה את החולצה שלי הלבנה. היא מלוכלכת, תחפשי אותה עכשיו. הרי, ערב כבסני מעווני תערני. האדם עשה עכשיו חטא, ישר יעשה תשובה. אדם עשה עכשיו טעות, ישר יגיד אבא סליחה, איך עשיתי את זה? אדם עשה עבירה, ישר יגיד אבא סליחה. למה? אדם יצא מהמקווה, הוא טהור. טהור איזה צבע זה? לבן. התלכלך טיפה, עשה שטויות, מה קרה? קצת נטמע, נכון? התלכלך. זה כמו אדם שעכשיו נאכל גלידה, נשפך לו קצת גלידה על החולצה. אם אני אעשה כביסה מיד אחרי הלכלוך, או שאני אעשה כביסה בעוד שבועיים, מה הסיכוי שהלכלוך ירד 100%? בהתחלה או בעוד שבועיים? בהתחלה. אתה לא עשת כביסה אף פעם, תשתוק, סתם. נשים. בעוד שבועיים, באמא, רואים שלא חיבסת בחיים שלך אפילו גבר. זאתי לא חיפשה זוג ארבעים. נכון שלא חיבסת, רואים. למה בהתחלה? כי הקטם בהתחלה הוא עותרי. אפשר מיד להוריד אותו. אבל שהקטם נבלע בתוך הכותנה, בתוך החולצה, קשה להוריד אותו. בא לי בחור, אומר לי, אני קונה בגדים יקרים. 700 שקל, 800 שקל כל חולצה. הרב, אני לא, אל תראו אותי ככה, אני מת, אני אוהב איכות, אני לא איזה עבריין צעצוע, זה שנוסע על אוטו של 200 אלף עם רולקס דייטונה, סופר קופי, ואין לו מה לאכול. לא, רב, אני לא כזה, רבנו. אני אדם, באמת, אני פשוט אוהב את המותגים, אני אוהב את המותגים. ומה? הוא אומר, ודע לך, לא היה מותג שלא החליף לי צבע. לא היה מותג שהיא לא הרסה לי אותו. לא היה לי מותג שמבד נעים הפך לקרש פלטה של ניו בלנס. למה? היא אומרת, זה מה אני יודעת, אני לא כמו אמא שלך, ולא זה מה יש. היא אומרת לה, אבל מה הבעיה? תקחי הוראות יצרן. לא! אז תלמדי איך, לא, תלך למכבסה. אומר הרב, איך לא להתעצבן? אתה רוצה לאכול, לך לאמא שלך. אתה רוצה לחבס, לך למכבסה. אתה רוצה לדבר, יש קירות. אז מה התחתנתי עם אוך בוקסקי? בובסק, מה, לא הבנתי. עם מי התחתנתי? מה, אני בשנקין? מה, אני רוצה, אני... את רוצה, החברים שלי יהיו, אמרו, לא הבנתי. על זה אני אומר לכם.
אני לא רוצה הרבה פה, כשמדברים איתי לשלום בית, יש מלא רבנים מדברים על שלום בית, לא מזלזל, השם ישמור אותם, השם ישמור אותם, שברו חצי בתים מהשיעורים שלהם. עשו מהגבר סמרטוט ומהאישה עשו אחלה גבר. והם חושבים שזה מציל את הבית, זה שובר את הבית. הגיע הזמן שיקומו רבנים שיעשו את הגבר גבר, וישאירו את האישה אישה, ויסבירו לאישה מה היא חייבת, ויסבירו לגבר מה הוא חייב. וככה משאירים גבר ואישה. סבא וסבתא שלי לא שמעו שיעור על שלום בית, ולא היה אצלם הרב פלוני שעשה להם שלום בית. סבא וסבתא שלי חיו 65 שנה ביחד. בלי לדעת שיעורי תורה, ובלי שלום בית, ובלי רבני שלום בית. כי סבא שלי היה גבר והיא הייתה אישה. והיא עשתה את מטלות שלה, והוא עשה את המטלות שלו, ובזה חיו לנצח. וככה חיו כל הסבות והסבתות שלנו. אבל היום שיש כל מיני סיפורי חרטה על שלום בית, כדי שאתם תגידו, יא איזה רב חמוד. הוא לא כלב, הוא רק עושה אתכם כלבים. זה מצחיק, אבל זה נכון. אני יושב עם פגועי רבני שלום בית, שהשלום בית שעשה להם הרב, הרס להם את החיים. תשאיר את האישה אישה. אישה אמורה לכבד את בעלה, להעריך את בעלה, ואני לא מדבר על בעל סמרטוט שלא חוזר בלילה והולך עם אחרות מנובל. אני מדבר על בעל שעובד בוקר, צהריים וערב. עובד, עושה, מתאמץ, לפרנס, לא מתבייש. תעריכי אותו, זה לא מובן מאליו. היום גבר יוצא לפרנס את הבית, זה לא מובן מאליו, נשים. היום הפרנסה זה דבר מאוד מאוד חשוב. בכל השולחן ערוך, תראו, בכל הלכות תפילה. לא חוזרים, אם פספסנו, לא חוזרים בשום מקום. פעמיים כן חוזרים. במה שקשור ברפואה, ומה שקשור בפותח את ידיך הפרנסה. פספסת, אומר מרן, תחזור. למה? כי יש שני דברים חשובים בחיים. בריאות ופרנסה. בלי פרנסה אי אפשר. ובלי חיים בריאות אי אפשר. הייתי אצל אנשים בבית, אין להם מה לאכול, הלב כואב. הילד הולך עם נעליים קרועות, מסכן, מכנס מגיע לו 3/4, מסכן. שלשום הייתי, מתי הייתי באופקים? אתמול הייתי באופקים, נכנסתי לבית של אבא של רחל עם מזמינת השיעור. אבא עומד מונשם, הריאות שלו גמורות, מחכה להשתלת ריאות. לא יכול לנשום, מסכן, לא יכול לפתור, לא יכול לעמוד, כולו מנופח, איזה כאב לב. אי אפשר בלי שני דברים חשובים בכם, זה פרנסה ובריאות. אף אחד לא יכול להתכחש לזה. יש לך בעל בריא, תגיד תודה רבה. בעלך הולך מפרנס את הבית בכבוד, לא מחסיר כלום מהילדים, משתדל, מתענה, מתכווץ, מתעפלק. תגידי תודה רבה. יש לך אישה בבית, השתבח שמו לעד, לא עונה לך, לא עושה ריבים איתך, מעריכה אותך, מכבדת אותך. בא לך משהו? אמן. איך אתה? מה אתה? דואגת לך? אתה בא הביתה, אני מכיר גברים באים הביתה, היא לא נרדמת עד שהוא לא חוזר. שואלת אותו בדרך, מה אתה רוצה חיים שלי לאכול? בא לך שקשוקה? בא לך ביצת עין? בא לך חביב? מסכנה רק בציב דד לכן זאתי, הוא לא משנה. כן, יש כאלה נשים, השתבח שמו לעד, היא כבר שנה נשואה, היא אומרת לו, אני מבשלת לו הכל, שקשוקות, ביצת עין, ביצה קשה, ביצה פטור, זה, איך זה נקרא, חביתורתי. הכל עם ביצים, השתבח. לא, אבא שאתה כנראה היה לו לול, אני יודע, השתבח שמו לעד. לא. אמרתי, אמר, לא יברקת לו איזה פעם אחת, אמרה לו, כן. עשיתי לו חביתת ירק. לא, אבל אתה יודע איזה כיף זה, אתה חוזר הביתה. אשתך מקבלת אותך, פותחת לך את הדלת, כפרה עליך, המלך שלי. בטח עבדת קשה היום, בטח חזרת היום. הוא אוטומט שנכנס הביתה, אומר איזה כיף שחזרתי. יש כאלה אומרים, אני לא בא לי לחזור הביתה, או שאם אני חוזר, בא לי למות. גבר, חוזר הביתה, פותח דלת של הבית, לא נפתח את הדלת, שכח מפתח. דופק בדלת, טק-טק. היי, כמה? סובלת אותך. מה עשיתי? הערת אותי מתוך שינה, זה גזל שינה. גזלן. תגידי, מה, את משוגעת? מה, קפץ לך ונטיל? מה, את צריכה להתפנצ'ר דחוף את? סתום, יא זבל. קח את הזבל, יא זבל. אני מכיר אנשים כאלה, זה לא מצחיק. אומר לך הרב, אני כל היום עובד. אני ישן שעתיים עם הילדים שלי שעתיים, והייתה טוב שיש לי רק דקה, אחרת הייתי מת. איזה זה חיים. אנשים שרוצים שלום בית צריכים לדעת דבר אחד, בשביל שלום בית גבר צריך לקבל את הכבוד של הגבר, את הערכה של גבר, ואישה צריכה לקבל את הכבוד של אישה ברגע שהיא מתנהגת כמו אישה. ככה שומרים על בית.
ככה שומרים על בית. למה יש הדרכת קלות, הדרכת חתנים? למה יש מדרשיות? למה יש בתי מדרש? למה יש כל... למה יש את זה? כדי להכין אישה להיות אישה. ולהכין את הבעל להיות בעל. עד היום היית בחור, עד היום היית בן ל... אתה הולך להיות בעל, להיות בעל איזה כבר לא... מי היה פה בברית לאחרונה? שי, מתי היית בברית כפרה לך לאחרונה? מה אומרים בברית? כשם שהכנסתו אותו לבריתו של אברהם, כך ייכנס לתורה, למצוות ולמעשים טובים. לא, לפני זה מה אומרים? לחופה ולמעשים טובים. למה לא אומרים כשם שהכנס לבריתו של אברהם, כך ייכנס לתורה, למצוות, למעשים טובים ולחופה? כי המעשים הטובים באים רק אחרי החופה. לעשות מעשים טובים בלי חופה זה קל. אחרי החופה בוא נראה אותך עושה מעשים טובים. ואיפה לומדים לעשות מעשים טובים? בבתי מדרש. בחורה הולכת עם מדרשייה, יושבת, לומדת מה זה להיות אישה. מה זה בעל. אין, יש רבניות היום, זה לא הרבניות של היום, של החמש שקל, הפרשת חלב הזה. יש רבניות, כל השיעור שלהם זה להמליך את הבעל. לעשות את האישה, אישה כמו סבתא, כמו רחל, שרה, רבקה, לאה. ככה. אשתי בת מדרשייה אמרה לי, הרבנית אמרה לנו במדרשייה, ביום שאת קיבלת כתובה, כן, קיבלת כתובה, הוא קיבל ממך תו נכה. אז היא אומרת, שאלתי אותה למה, היא אומרת, כי הוא, המתוק הזה, הוא היה מתוק, מה זה מתוק? יעשה הכל בשבילך. עד שתתחתנו. בערך שתתחתנו, הוא יחכה שתעשי הכל בשבילו. הוא בא הביתה, נכה. הוא לא יודע לקום, הוא לא מרים לבד, הוא לא מכין לעצמו. כל דבר צריך שיעשו לו. אם את לא מבינה שקיבלת נכה תמורת הכתובה, אל תתחתני. אתה מבין? אתה היום בא הביתה, אתה רוצה אישה, אין לך אישה. אישה היום באה, חכה הבית לבעלה, אין לה בעל. הולך, עושה שטויות, בוגד בה, לא מתבייש. יש לו אישה טובה בבית, מחכה לו, מצפה לו, הכינה לו סירים יפים. הוא הולך, אומר לה, נתקע לי האוטו באמצע, והיה ממש ליד בית מלון. אז נכנסתי ללילה. אז למה לא הזמנת את ידידים, יא צדיק? ולמה לא הזמנת גרר? ולמה לא התקשרת לאשתך שתיקח אותך? או לחבר שיבוא ייקח אותך? יא מסכן, הלכת למלון, ישנת לבד. מצחיק. קטורזה. הוא אומר לה, בבוקר שהוא חוזר, אומר לה, איזה טיפש אני שלא באתי באמצע הלילה. למי אתה עובד, יא שחר חסון? למי אתה מספר בדיחות? ואז מתפרקים בתים. למה? כי הוא לא מעריך את מה שיש לו, והיא לא מעריכה את מה שיש לה. ואחרי השיעור היום אני מבקש שתעריכו שיש אישה שדואגת, אישה שאוהבת, אישה שאכפתית, אישה שהיא אישה, שבא לך לדבר איתה, היא שומעת. היא לא אחרי שתי מילים אומרת לך, עונה לך, התחצפת אליך. אתה יודע, איזה כיף זה. לפעמים בא לך לפרוק את הלב שלך, אתה כבר לא... איך אמר לי מישהו, עד שלא הכרתי אותה, לכולם פתחתי את הלב. מאז שיש לי אותה, הלב שלי רק שלה. אני רק לה מספר. איזה כיף ספר לה. הייתה לי מישהו אומר 7 שנים לפני. לא התחלתי לספר, כבר הייתי מספר לעצמי את הלשון. לא היה לי כיף לדבר. לא היה לי מי לדבר. אומר זאת, אני מדבר איתה, איך היא שומעת אותי, ואיך היא חוזרת אחריי, ואיך היא אומרת לי, חיים שלי, אתה צודק, ואתה, ואני איתך, ואני אחריך, ו... יש לך אישה כזו? סתום את הפה, תאריך. אתה בא הביתה, יש לך אוכל חם, שתוק. אתה בא הביתה, יש לך אישה שמחכה לך, הבית שלך נקי מסודר, מה יותר מזה? זה לא מובן מאליו אישה היום שיש לה בית נקי. לא מובן מאליו היום שגבר בא הביתה של אישה נקייה. היום תלחס לבתים, הסלום, המטבח, המטבח בחצר. החצר אצל השכנים. אתה נכנס לחדר שינה, חדר כביסה. כל הבגדים על המיטה שלך. יש דבר כזה? כפרה, לברך אותי. מה אתה חושב? שיוש, אנשים חיים בלה-לה-לנד. אנשים לא יודע, נראה לי כאילו זה פה בדובאי, לא בחולון. יש דברים כאלה, מה קרה לכם? די, אל תצלם אותו, אל תצלם אותו. כל הסגלון.
אני אומר לך שיש. יש, מה זה חייתי? אנשים חיים עדיין עם אחת כזו. בורחים? לא כולם כמוך. בורחים הביתה. לא כולם כמוך. זה לא פשוט. אז מה אני אומר? יש לך אישה טובה, בשלנית, עושה לך מטעמים, נקייה, מסודרת. אני מכיר בחור, חבר טוב שלי. יש לו חולצות מכופתרות, בחיים לא מגועצות. אומר לו, למה ככה? הוא אומר, אם אני צריך לגייץ את החולצה שלי, או שתהיה מגועצת, זה אני עושה לעצמי. למה לא מגועץ בבית? אין לו מי שתגייץ לו בבית, קושקוש. ברור, אתה נראה לי חי עם אישה, לא מעולם הזה אתה. אתה נראה לי, יש לך אישה לא מעולם הזה, אתה? זאת אשתך? אשתבח שמה, אתה... אתה לא אח של שי? אני משפחה של שי. אתם ממש מזכירים אחד את השני. שי מתוק, שי. לא, אני אומר לכם, חבר'ה, חולון, מצחיק, השיעור סבבה שעובר בסבבה. אבל זה לא סבבה שאין את האישה הזו, אין את הגבר הזה. לזה אני אומר לכם, יש שתי דברים שאני רוצה שנלמד על הפסוק, טוב פת חרבה ושלבה בה, מבית מלא זבחי ריב. אישה שלא אוהבת לריב, אוהבת שלום, כמה כיף. גבר שיודע להעביר, לשחרר, כמה כיף. גבר שהולך מפרנס, חוזר הביתה לאשתו, לילדים שלו, אחראי. מטורבת, מנומס, בעל ערכים, מוסר דרך ארץ. יש לכם את זה, אל תאבדו את זה, זה לא מובן מאליו. היום הדבר הזה כולם מכור לסמים, לניוף, לנשים, לבגידות, לזנות, לאלכוהול, לסמים. למה לא? השתבח שמו לעד, הדבר הזה גמור. אז יש לך גבר, לא סמים, לא משחק סנוקר. לא, יש לך גבר טוב, הולך לשיעורי תורה, חוזר, בא הביתה, מכבד אותך. יש לי זוג אברך וצדיקה אחת. היא אומרת לי, הרב, אני רוצה רק שילמד, אני מסתפקת מה שהוא נותן לי, מה הוא נותן לך? היא אומרת, כל ערב שבת זר פרחים. אני אומר, מאיפה יש לו? אומר הרב, הוא כותף בחוץ פרחים, שם את זה בגומי ומביא לי את זה. מה זה חמוד? זה מותר הרב? אה? גם אישה כזו זה אחד למיליון, מה נעשור? לא, זה מותר. אם יש גינה ציבורית... מהעירייה. נראה לי מה, יש לך שריטה מהמיסים, אתה גבר עליך. אבל לא, אם יש לך, נגיד עכשיו, סתם דוגמה, שדה. שדה. סביונים, קלניות, דברים כאלה. אתה יכול לקטוף, מה הבעיה? יש בכיכר קוגל. מה לקחת? בכיכר קוגל יש הרבה פרחים. מה זה? לא, זה לא, זה אתה משוגע, זה לא. אתה... איזה מתוק אתה. לכן שאתם הולכים להביא אישה או גבר, להביא, לראות בו מידות טובות. לראות בה מידות טובות. לראות בה שהיא רוצה להיות חכמה, להתפקח. אישה חכמה אומרת לבעלה, תלמד אותי, תדריך אותי, תראה לי, תסביר לי. אישה שהיא טיפשה, מה אומרת לו? אל תסביר לי כלום, אני מנה הכל, אני יודעת הכל, אני צריך להסביר לי. זה אחד כזו ברך. אתה בא להגיד לה, לא הבנתי מה, אני מושלמת, למי אתה מסביר זה? אתה צריך הסברים. זה גליץ' ברחבה עם כרטיס אדום. שבועיים. אחר כך אין בעיה. לברח. מה זה ברך? אתה לא יכול לברח. כפרה עליך, אתה מדבר בתור גרוש פעם שישית היום. קהל קדוש, כבר שהתחזקנו קצת. באמת שלא באתי לפה לספר סיפורים, ולא באתי לפה לחדש חידושים, ולא באתי לפה להגיד דברים שלא ידעתם, רק לחדד לכם את מה שסבא וסבתא שלנו חיו 400 שנה ביחד. ואיך הם עשו את זה? כל אחד ידע את מקומו. היא ידעה להעריך את בעלה שעובד, מפרנס, מגדל את הילדים, אחראי, לא הולך מסיבות, לא סמים, לא ג'וינטים, לא זה ההובי שלי ולא זה החרטה שלי. גבר כזה, היום הוא איתך, מחר הוא בעננים. יש לך גבר שהוא שפוי, פעם בשוטה, פעם בין חברים. אבל רוב הזמן יש לו אותך, את הילדים, פרנס, לא מסתכל בחוץ. יש לך אחד כזה, כל יום, מזמור לתודה מהבוקר עד הלילה. זה לא מובן מאליו, תקשיבו לי, בנות. יצאתם עם בחור, יש לו מידות טובות, ביישן, רחמן, בעל חסדים. פרנס אותך, מה את צריכה יותר מזה? מה את חפשת את השיגונות בחוץ? מה את חפשת מה שיש באש בחוץ? מזבלה עירונית. יש לך בחורה כזו, איציק? חבט אותך, אוהבת אותך, אכפת להמך, דואגת לך, לא עונה לך, לא מתחצפת אליך, עושה רצונך, מבוטלת אליך, כנועה, כנועה, כנועה אליך. אומרת לך, אתה המלך, מה אתה אומר, קדוש? דע לך, כל מי שחק לאפים יודע. מי שרוצה להיות מלכה,
צריכה לדעת, מעל המלכה יש מלך. בשביל להיות מלכה, תעשי אותו מלך. ואם המלכה תעשה אותך מלך, תאמין לי, אתה לא תראה את האס ממטר. אבל היא רוצה להיות המלך, ולעשות אותך אולי נסיך. איזה נסיך. זה כל כך פשוט, אם רק היינו מבינים מה זה להיות אישה, ולהעריך מה זה בעל טוב. ואם היינו מבינים מה זה להיות גבר טוב, ולהעריך אישה טובה. אתה, מה התחייבת? לפנק אותה, לתענג איתה, ליהנות איתה, להחמיא לה, לפרנס אותה, תעשה את זה. תאמין לי פשוט. מה התחייבה? להיות אשת חיל. אשת חיל מי ימצא? רחוק מפנינים לך, בטח בלב בעלה. שלה לא יחסר. גם עלת אותו ולא רק כל מיני. דרשת צמר ופשתי עם תעס בכלל. הייתה כאן עוד סוחר מלך. השתבח שם הולד. עוז והדר לבושה, ואת נשחק ליום אחרון. פיה פתחה בחוכמה. אתה יודע מה זה אישה ש... אתה מהיר להערה, מה אמר איתך? לא ידעתי שזה לא בסדר. אני מכיר נשים כאלה. אתמול, אספר לכם משהו קטן. אתמול יצאתי משיעור, הייתי אתמול במשולש שיעורים בדרום. יצאתי משיעור, בא לי איזה בחורה, ואמרה לי, אני עשיתי טעות. ואני כל כך מכה על חטא על הטעות שלי. מה קרה? היא סיפרה לי מה קרה, אז היא התחילה לבכות, אז אמרתי, למה את בוכה? תודה רבה שתיקנת אותי, כי אני באמת לא כזו, וכנראה שטעיתי, ואני רוצה לא לטעות, כי אני רוצה להיות לא טובה, אני רוצה ללמוד. אמרתי לה, ומה את חושבת, שאת תשיגי בסוף את המטרה? היא אומרת, אם הוא יסביר לי, כן. אם הוא ידריך אותי, כן. אם הוא יראה לי את המקומות שאני לא בסדר בהם, כן. אבל שיראה לי, שילמד אותי. שילמד אותי. לפני שבאים אני לחמה שלי, שישב איתי בו, תגיד לי, חיים, ככה אל תגיד לי, ככה אל תעשי, ככה זה. בבקשה, אמך. שידריך אותי, אני אלמד. אנחנו נשואים חודשיים. מה אני יודעת? אני לא יודעת. אף פעם לא חוויתי חמה, אני לא יודעת מה זה. פגשת פעם אחת לפני החתונה, חודשיים נשואים. אז אולי טעיתי באיזה. אבל אני אמרתי לו, בוא, מה רבנו, היא לא בסדרה? אמרתי, שתוק, סתום את הפה שלך, היא בסדר גמור. אבל רבנו, היא לא הייתה צריכה לה, אמרתי, שתוק! אם היא הייתה אישה רעה, היא הייתה אומרת, אמרתי, ואני עומדת על שלי, וזה מגיע לו, ומי הוא, ואני צודקת. מה היא אמרת לך? תהיתי, תלמד אותי. סימן שהיא רוצה ללמוד. ואם אישה רוצה ללמוד, זה נקרא אשת חיל מי ימצא. אתה יודע למה כתוב מי ימצא? אי אפשר למצוא אותה. אתה תמצא אותה רק אם תלמד אותה, תבנה אותה, תתבנה איתה, תתגדל איתה, ותעשה אותה אישה. זה שיש לה בטבע שלה להיות אישה זה סבבה. אבל היא לא יודעת מה זה, אתה תעשה אותה אישה. לכן כתוב מי ימצא, אתה לא תמצא אותה אשת חיל. אתה תהפוך אותה לאשת חיל. והיא רוצה להיות אשת חיל. אמר לי הרב, הרגעת אותי, אני כבר חשבתי על רבנות. תגיד, אתה משוגע? העניין זה רצון. רצון. תרצי להיות אישה? ירצה להיות גבר? עד 120, לא תראו רבנות, לא, גם בתי חולים שתראו זה רק חדרי ילדות, זהו. זה פשוט. פשוט לא רוצים להיות פשוטים. איך קוראים לו האדמו"ר שליט"א? נו, איך קוראים לו הרב עם ארבע עיניים? נו, אייל גולן. איך הוא שר? לא פשוט להיות פשוט. וואלה, זה פשוט להיות פשוט. רק צריך לרצות להיות פשוט. היהודי היחיד שיש לו ארבע עיניים, כפר מלא. איזה כיף היה לי איתכם. כפו לי הרגליים. לא, בסדר. אין לי רותן בלבד. רק לראות אותם, זה כמו הנרות, זה רק להסתכל, לא? אי אפשר ליהנות מהם. קהל קדוש, איזה כיף היה לי. רגע לפני שאני הולך, מה שי ושאוף שלי? מה כפרה עליך? חס ושלום. חס ושלום. אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו. אני הייתי בהרבה סוכות אבלים של אנשים שלקחו וקיבלו דום לב אחרי. רגע, הייתי בהרבה. אתה יודע מה האבסורד? אני אגיד לך רק את זה, בזה אני אסיים, אני לא רוצה להיכנס לזה. האבסורד הכי גדול, שאם בן אדם היה שותה קולה ומת שבוע אחרי מהקולה, או שבועיים היה מת מהקולה, היו גומרים את כל הקולה. אתה זוכר את הפרשה עם התינוקות שאכלו מאוכל המקולקל? גמרו אותם! היה חסר איזה ויטמין, גמרו אותם! על פעם אחת. אתה יודע כמה מתים מזה ואף אחד לא מדבר על זה? אף אחד לא מדבר. כמה מתים? לא, זה אחד, שתיים,
אני אומר לך, אם היה עכשיו משקה, בכיר, קוקה קולה, אז לא משנה מה, ואחד היה שוטה, ובגלל השתייה היה מת, היו גומרים אותם. זה לא, למה? כדי לגמור אותנו, לאט לאט. קהל קדוש, יש לי פה ספר, שבראש העין לא היה לי, כי התרוקנתי, היה לי חסר באוטו, אבל ברוך השם, במיוחד הגיע בן שמעיה, מאור יהודה, עם ארון מירושלים, עם ארון יוניאן כפרה עליו, הגיעו ביחד עם ספרים, כדי פה, אני אומר לכם, אני בחיים שלי, מי שמכיר אותי, בחיים שלי לא גביתי, לא דמי כניסה, לא הוראות קבע, לא מחירות, לא קמאות. אצלי השיעורים, אני רונן שאולוב, בא לשם שמיים. מי שמזמין את השיעורים שלי, שידע אם הוא לא יודע, ויכניס למוח שלו טוב מאוד. מי שמזמין את השיעורים שלי, כל הוצאות הערב הולכים לכל הארגון כולו. אני, אגורה אחת מהערב הזה, בחיים לא מרוויח בשיעורי תורה. הנה אני, הקדוש ברוך הוא מעליי פה. ומי שמכיר אותי, וחי אותי, ואת הארגון, וכל המאות ואלפים הסביבים שיודעים, אני בא לשם שמיים, לכן אני אומר מה שאני רוצה, מדבר על מה שאני רוצה, ולא רואה שום דבר, אף אחד ממטר. רק את הקודשי הבריחו. אני בא באהבה לשם שמיים. מה שהזמינו פה אנשים ושילמו וארגנו, זה לכל הצוות הזה, כל מה שאתם רואים כאן, ועריכות, ורכבים, וכביש 6, ודלקים, ומזכירה, ומענה טלפוני, ופלקטים, וגרפיקה, והכל, מהכל, מהכל. ארגון שלם שלא עושה הוראת קבע, וארגון לא פחות משום ארגון הכי גדול שאתם מכירים, עם 13-14 אנשי צוות, עם מענה טלפוני כל הזמן, תמיד, בהכל מכל, עם הכל. ואנחנו מוחזקים על ידי אנשים כאלה כמו שי וכמו אחרים שמזמינים שיעורי תורה. אני בא באהבה לשם שמיים, אני בחיים שלי לא מכרתי כלום, לא מוכר כלום, ההפך, מי שמכיר את השיעורים שלי שנים יושב פה. אני מחלק ספרים, דיסקים, ציציות, הכל בחינם באהבה תמיד. כל החיים שלי, מי שמכיר אותי יודע, הכל בחינם. אין אצלי שום דבר שנגוע בכסף. אני שני דברים נזר מהם, נשים וכסף. לא בצד שלי. יש פה ספר שבאמת אני אומר לכם. מי שקונה אותו, גם קונה אותו ומשלם את העלות שלו. שמי שהדפיס לנו את רוב הספרים זה עודד, הפרסי פה מחולון, שמתוק ומדהים. מי שקונה את הספר, מכסה את ההוצאות וגם נותן לנו את ההפרש של הסכום מהעלות, כדי שנוכל להדפיס עוד ספרים, כדי שהילדים או בחורים שאין להם ספרים, לא יכולים לרכוש ספרים, אני נותן להם מתנה. כל הזמן באים אליי בחורים אחרי שיעור, הרב, אין לי? אני אומר לו, אין לך? בא אליי ילד בבית שמש, יתום, יתום מאבא, שהוא קרא קדיש אחרי השיעור, מה זה כאב לי הלב? אז אמרו לי, זה איבד אבא. בא אמר לי, רב, אפשר ספר? אמרתי לו, כפר עליך, כך, זה לא ממני, זה מאלה שהעודף מהספרים נשאר ואני נותן להם. זה שלך במתנה ממני. אז שום דבר לא ממני. כשאתם קונים את הספר, אתם גורמים לאחרים שאין להם גם לקחת את הספר. שנית, הספר הזה שווה כל שקל ואגורה. אנחנו במסע ומתן עם כמה חנויות ספרים שרוצים למכור את הספר הזה ב-79 לא פחות. פה תשיגו אותו במחירים שלנו ב-49-50, והספר הזה שווה כל אגורה. זה ספר שאתם אוכלים רול של סושי יותר יקר ממנו, מוקפץ יותר יקר ממנו, וזה הולך אחר כך לשירותים. זה ספר שילך איתכם לכל החיים. זה ספר שכל מי שקרא אותו, לא נשאר לו עין יבשה. זה על האמא? זה על האמא והבן. איך הספר? אי אפשר לא לבכות מהספר. אני גם קראתי את זה. איך הספר? אבא הקריא לי. שי, זה הבן שלך? זה משהו כוכב. מה זה כוכב? איך הספר? הוא בכה. בכית? אין ילד, אין נער. אין מבוגר, אין מי שלא בכה מהספר. ספר מרגש, נכון חיים שלי? כפרה עליך, איזה מתוק אתה. כל השיעור אתה בעל פה, באמא. אתה יכול להתחתן שנה הבאה, בעוד שנתיים, בבר מצווה, אחרי יום אחרי תעשה חופה. מתוק מדבש, מה האהוב שלי? יש לי את האופנוע, טוב לי ככה. זה מתוק אתה. מי שרוצה את הספר, ייגש לבן שמעיה, יוכל לרכוש אותו באהבה גדולה. מי שרוצה לרכוש את הספר בבית, 050-90-80-989. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, בית כנסת, בית, לאיפה שאתם רוצים, בחולון, ב-052-977-1033 אפשר להזמין שיעור תורה דרך רבי אברהם סבת. מי שרוצה לדעת, 052-977-1033, לכל מטרה, לעילוי נשמת, לרפואת, להצלחת עם ישראל, לכל מה שתרצו, באיזה נושא, הנושא של היום שי בחר לי אותו, אני רק הכנתי את השיעור. אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה במספר לעדכונים, מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה בחולון שוב, בסביבה, ברדיוס חולון בת ים,
וכמו שהרבה פה קיבלו הודעה שאנחנו נמצאים פה היום, יכול להתעדכן דרך הארגון שלנו, אם הוא נרשם במספר 050-63-222-63, רק לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. שנדע, יש כאלה מבקשים לרשום אותי בעיר כזו, כזו וכזו, אפשר לרשום את עצמך כמה ערים, שאם נהיה שם, תדע שנמצאים שם. כי אתם נרשמים לפי העיר, שם ועיר, וצרפו אותי. קהל קדוש חולון, התחזקנו? כן. איך השיעור היה מחזק? כל השיעורים שלך, לא רק זה, גם בפייסבוק. תודה, מות הקרוב שלי, תודה רבה. גם תעזור פעם אחרונה שהייתי אצלך, תודה רבה, אהוב שלי. נכון, בהווה מבגדד. אני זוכר אותך משם. אמרתי שאתה מוכר לי, עכשיו אני הבנתי גם מאיפה. קהל קדוש, אני באמת אומר לכם, ממליץ לכם בחום באהבה, קחו את הספר, תאמינו לי, לא תצטערו שהוא נכנס לבית שלכם, תנו אותו מתנה לילדים שלא מכבדים הורים. תנו אותו מתנה למשפחות מפורקות שיבינו שאבא ואמא זה אחד בחיים. אוהב אתכם חולון. כל השיעור הזה לרפואת יצחק בן מרים ולרפואת דוד בן פרח. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך באים תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. Thank you.